שלום תלמידים, אני המורה מיכל, אני מלמדת השנה כיתה ה' ואני מאוד שמחה לראות את כולכם. והיום אנחנו נלמד איך לעטות או ללבוש מסכה. השנה בבית הספר אנחנו צריכים לשמור על בטיחות ולשמור על עצמנו בריאים, שלא נהיה חולים, ולכן אנחנו נעטה מסכה כל היום. זאת המסכה, והדבר המאוד חשוב זה שאנחנו לא נוגעים במסכה מקדימה, רק בצד באוזניות. אנחנו לוקחים את המסכה, אנחנו שמים אותה מעל האף ומעל הפה, עוטים אותה, שמים את האוזניות מאחורי האוזניים ומסדרים שזה יכסה את כל הפנים. אנחנו כל היום בבית הספר עם מסכה, חוץ מאשר כאשר אנחנו אוכלים או שותים או יוצאים להפסקה. בכיתה אנחנו רק עם מסכה, לא נוגעים ולא מסירים את המסכה בשום זמן. כשאנחנו רוצים להוריד את המסכה, אנחנו תופסים שוב את האוזניות מאחורי האוזניים, מורידים את המסכה, מקפלים אותה יפה ושמים אותה בקופסה שתהיה לכם בכיתה רק בשביל המסכה שלכם. ככה אנחנו נעשה כל יום, נתרגל את זה בבית ספר ונשמור על כולם בריאים. תודה רבה ובהצלחה לכולם!